היי לכולם, כאן יוסי מור, וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרה שלי How to Create. במהלכו אני אשתף אתכם בכל מיני טיפים מוזיקליים שקשורים להפקה ויצירה, תוך כדי שננסה לשחזר את הביט מתוך השיר Nobody's Love של מרון 5. אז כמו תמיד, נתחיל מהאזנה לתוצאה הסופית ונתקדם משם. אז כבר מההאזנה הראשונה לשיר, הדבר הראשון שתפס לי את האוזן הוא הסאונד של הרודס, שלקח אותי מיד למחוזות של סטיבי וונדר, מייקל ג'קסון, ליונל ריצ'י, סטילי דן ועוד שמות רבים וטובים. אז נתחיל עם תפקיד הרודס שפותח את השיר, בואו נשמע אותו רגע ללא פרוסס בכלל. אני משתמש בפאץ' של קיסקייפ שנקרא Rhodes LA Custom Lush. זה פאץ' שמזכיר לי מאוד את הסאונד ברפרנס, ואם להיות כנה, יש מצב שזה גם באמת אותו אחד. אני הולך על סאונד מאוד וינטג'י וקורוסי עם תמונה סטריאופונית מאוד ברורה. אז בואו נראה רגע את הצ'יין שלנו. אני משתמש ב-EQ8 מיד אחרי הקיסקייפ, אני משתמש ב-EQ8 של אבלטון, ואני אשנה אותו מסטריאו למידסייד. ככה אני יכול לשלוט באודיו מטריאל שמגיע מהאמצע באופן עצמאי ממה שמגיע מהצדדים. ב-M אני עושה הייפס עד אזור ה-350 הרץ, וזה יגרום לצדדים לבלוט יותר. וככה נקבל תחושה שהסאונד הופך לפתוח ורחב יותר. ב-S אני עושה הייפס עד אזור ה-150 הרץ, ומדגיש באזור ה-2.5K, רק כדי להבליט מעט את הפעמוניות של הסאונד ואת כל המיד-ריינג'. אז בואו נשמע רגע את הסאונד אחרי ה-EQ. מיד אחריו אני משתמש בקומפרסור, רק כדי לשלוט מעט בפיקים, ואחריו אני משתמש באוטו-פילטר, כדי לנקות את כל הגבוהים, ומדגיש בערך 60% ברזוננס באזור ה-1.8K. את הפילטר סלופ אני מכוון ל-12 dB במקום 24 dB, כדי לשמר מעט מהתדרים הגבוהים של הסאונד. וזה כבר יקרב אותנו הרבה יותר לתחושה הווינטג'ית הזאת שאני שומע ברפרנס. אז בואו נשמע את זה רגע יחד עם האוטו-פילטר. ובנוסף לאוטו-פילטר, אני משתמש בקורוס כדי לדמות לסאונד וייב יותר טייפי ומסומפל. ובעזרת העיגול הצהוב הזה, אני אחפש את הסוויט ספוט שלו. אחריו אני אשתמש באוזון אימיג'ר, רק כדי לפתוח עוד יותר את הסאונד ולגרום לו להישמע יותר רחב. וכדי לייצר את תחושת הסיידצ'יין שאני שומע ברפרנס, אני משתמש LFO טול, שבעזרתו אני יכול בעצם לשלוט בווליום של כל פרמטר ופרמטר בסאונד בצורה נפרדת. אז אני פשוט מכוון את ה-LFO שיחליש מהעתק בתדירות של כל רבע, וכדי לפצות על אובדן עוצמת העתק, אני משתמש בקומפרסור נוסף כדי להדק את הסאונד עוד יותר. אז בואו נשמע את זה רגע. אחרון חביב, אני משתמש בריברב עם פרי-דיליי של 12 מיליסקנד ועם דיקיי מעט ארוך. כמו הרודס בשיר, ככה גם הפסנתר. בעצם הכפלה של אותו תפקיד בדיוק, רק שהפסנתר יורד בעוד אוקטבה בנימוכים. והשילוב של הפסנתר והרודס ביחד מוסיף עוד כוח ונפח לסאונד. אז גם כאן אני משתמש בפאץ' של קיסקייפ שנקרא LA Custom C7 Bright. וגם כאן אני מתחיל את הצ'יין שלי ב-EQ8 של אבלטון, ב-MS Mode במקום בסטריאו, שוב כדי לפנות מקום מאזור האמצע ולהבליט עוד יותר את הצדדים.
ב-M אני מנקה עד אזור ה-150 הרץ בערך, משהו כזה, וב-S אני מדגיש בצורה די דרסטית מאזור ה-1.7K עד הסוף, משהו כמו 9.5 dB. ואחריו אני משתמש בקומפרסור ביחס של 5:1, וזאת כדי להוציא את העתק של הפסנתר עוד יותר החוצה, וגם כדי לגרום לו להישמע עוד יותר ססטיין. בנוסף אני גם מפצה אותו במייק-אפ גיין, משהו כמו 8 dB. אז בוא נשמע רגע את הפסנתר לפני. ובוא נשמע אותו אחרי. אני אלך לערוץ הרודס ממקודם, ואני פשוט אעתיק את ה-LFO טול שמדמה את אפקט הסיידצ'יין, על ידי החזקה של המקש Alt וגרירה לערוץ הפסנתר. עכשיו בוא נשמע את הפסנתר יחד עם הפנדר רודס ביחד. נעבור לתופים. יש לי כאן דראמרק עם סמפלים שהכנתי מראש. בוא נשמע קודם את הלופ של התופים ללא פרוסס בכלל. אז נתחיל עם הקיק. מצאתי כאן איזה סמפל שמצא חן בעיניי. בוא נשמע אותו רגע. והרגשתי שיש לו טון די ברור בולט. אז הדבר הראשון שחשבתי הוא לנסות לכוון את הקיק לשורש הסולם, כדי שיחזק את כל אזור הנמוכים. וגם כדי לגרום לקיק להישמע יותר פאנצ'י ושמן. וכדי לעשות זאת, השתמשתי בטיונר של אבלטון. אז בואו נפתח רגע את הטיונר, ואני מכוון אותו כבר למצב של טיימליין במקום מצב קלאסי, כדי שהוויזואליות תהיה יותר ברורה. אז בואו ננגן רגע את הקיק. אני שם לב שהוא נמצא פחות או יותר באזור הטונלי של מי במול, ואני יודע שהסולם של השיר הוא ב-D במול, לכן אני אכוון אני אוריד פה בטרנספוז בשני סמיטונס למטה. בואו נעשה את זה שוב. ומעל EQ8, שאני מנקה מעט מהגבוהים, ואת כל האזור שמתחת ל-40 הרץ. על הסנר שלי, יש לי שני ליירים של סנר, אחד גבוה ואחד נמוך. בואו נשמע אותם. זה הגבוה, זה הנמוך, ועל שניהם אני מניח את הריברב של ולהלה, כדי לייצר עוד עומק וססטיין לסאונד. ובנוסף לסנר הזה, יש עוד סוג של סנר שמופיע לפני כל סוף סיבוב, והוא משמש כסוג של טרנזישן אפקט, וגם מחזק את הסנר הקיים. אז בואו נשמע אותו רגע. והתחלתי בלהעלות אותו ב4 סמיטונס למעלה, אני כבר פה מכוון ל4 למעלה, אבל בהתחלה הוא היה פה, ואני הרמתי אותו 4 סמיטונס למעלה, כדי שהוא יישמע יותר קרוב למה שאני הרגשתי ברפרנס. ומעל, הוספתי את המולטיבנד קומפרסור OTT, כדי להבליט את כל התדרים של הסנר יתר על המידה, ובעזרת ה-amount, בעזרת הנוב הזה של ה-amount, אני בעצם עושה בלנד בין הסאונד הנקי לבין הסאונד של הקומפרסור. אז בהתחלה זה היה ככה, זה מוגזם להלאה, ואני הורדתי את זה בערך לפה. ומעל ריברב של אבלטון, ניקיתי פה את כל הגבוהים של הריברב, ועם פרי-דיליי בערך של 24 מיליסקנדס כדי לשמור על העתק, כדי שזה לא יטשטש לי את העתק, ועם דיקיי של איזה 4.5 שניות, בערך 40%. בואו נשמע את הסנר הזה. ומעל אוטו פילטר, נפעיל אותו, רק כדי לנקות מעט מהטופ-אנד. וגם בהייט אני משתמש בשני סמפלים, רק שכאן יש לי בעצם שני תפקידים של הייט. יש הייט שמנגן שמיניות, והייט שמנגן שש-עשריות. בואו נשמע את השמיניות. ובואו נשמע את השש-עשריות. להייט של השש-עשריות יש וייב הרבה יותר של מכונה, והוא חסר דינמיקה לחלוטין. ואילו ההייט שמנגן שמיניות הוא הרבה יותר דינמי, ויש לו וייב הרבה יותר human feel כזה. ושניהם ביחד יוצרים למעשה איזה סוג של בלנד מגניב בין העולמות. אבל אם אני נגן את שניהם ביחד, בוא נשמע רגע. זה נשמע כאילו יש פה פשוט שני הייטים שונים. וכדי לגרום להם להישמע יותר סאונד אחד, על ההייט של השש-עשריות אני פשוט הנחתי קומפרסור, וכיוונתי אותו לסיידצ'יין. נפעיל אותו רגע. Audio From, Drum Kit, וכוון אותו לשמיניות. מה שאני בעצם רוצה לעשות,
זה שכל פעם שיש הייט שמנגן שמיניות, כל מכה בעצם תנחית את ההייט של ה-16יות ביחס שווה בדיוק להייט שמנגן שמיניות. אז ככה זה יישמע בעצם כמו סוג של תפקיד אחד. בואו נשמע אותם ביחד עם הקומפרסור. על הגרופ עצמו אני מניח overdrive, כדי בעצם לפתוח יותר מההרמוניות ולגרום להייט להישמע הרבה יותר שמן וקריספי. ואוטו פילטר כדי לנקות מעט מהטופ-אנד. עכשיו, משהו די מגניב ששמתי לב אליו, הוא שכל סוף סיבוב של הלופ בתיבה השנייה, יש סוג של הייט שנפתח ונסגר. רק שזה לא הייט, אלא זה reverse crash, שנסגר ממש לפני הטם-טם. בואו נשמע אותו רגע בתוך הלופ שלי. ובעצם מה שעשיתי זה שכיוונתי את ה-fade in ואת ה-fade out, שיהיו מאוד מאוד מהירים, ככה שהוא ייסגר בדיוק מתי שמופיע הטם-טם. בנוסף, הרמתי אותו גם ב3 סמיטונס, כדי שישמע קצת יותר גבוה בפיץ'. התחלה הוא היה ככה, ואני הרמתי אותו לפה, ומעליו אני מוסיף עוד EQ, לנקות את כל האזור של הנמוכים, לעשות פה איזה הייפס עד איזה אזור ה-700, משהו כזה, ועוד הדגשה באזור הגבוהים, כדי לגרום לו להישמע יותר ברייטי. מעל הכל, על הדראם קיט עצמו, שמתי את הדראם בס, פלאגין שאני עף עליו, שהוא בעצם מוסיף לי עוד קומפרסיה, עוד דגש בטרנזיאנט, עוד בום, עוד קראנץ', עוד דרייב, פשוט פלאגין מדהים. אז בואו נשמע אותו יחד עם הדראם בס. בנוסף לטופים, אני שומע ברפרנס כל מיני דברים פרקסיביים שמוסיפים המון לגרוב הכללי של השיר. לדוגמה, שייקרים שמחזקים את ההייט, פינגר סימבלס וגם קצת סנאפס. אז גם כאן יש לי דראמרק שהכנתי מראש, רק שאת הקליפ הזה בחרתי לנגן ולא לכתוב בעזרת העיפרון. מהסיבה הפשוטה שרציתי שלתפקיד הזה יהיה פיל יותר אנושי וטבעי. בואו נשמע את הלופ של הפרקשן ללא פרוסס בכלל. כפי שאתם רואים, המידי נוט שבקליפ לא בדיוק יושבים בול על הגריד. הם אפילו אולי קצת אוף גריד. אך למען האמת, זה בדיוק מה שמקנה לפרקשן את הפיל הטבעי שלהם. אחרת זה פשוט היה נשמע כמו מכונה. רק לשם השוואה, אני אסמן את כל האיבנט על ידי לחיצה על קומנד A, ואני אפתח את חלון הקוונטייז על ידי לחיצה על קומנד שיפט U. אני אשנה את האמאונט ל-100% ואלחץ OK. בואו נשמע את זה עכשיו. זה נשמע פשוט פחות מרגש וחסר חיים. אני אעשה undo ובואו נשמע את זה שוב. אז על הערוץ של השייקר, נפתח אותו, יש לי בעצם שני סמפלים שמרכיבים את התפקיד. זה בעצם הכפלה left-right. על הפינגר סימבלס, אני גם מלחץ כאן, גם יש לי שני סמפלים שהם בעצם הכפלה, מצודדים left-right. על הפינגר סימבלס יש לי EQ8, עם הייפס עד איזה 1K, ובוסט באזור ה-4.8, 5K, רק כדי שיחתכו יותר בגבוהים, ואני שולח אותם לריברב שנמצא בדראמרק עצמו, רק כדי לתת להם יותר ספייסיות וססטיין יותר ארוך. אז אני אלך פה לריברב, יש לי כאן את הוולהלה, אני אפעיל אותו, ובואו נשמע את הפינגר סימבלס שלי. אותו דבר אני עושה גם לסנאפס. גם כאן יש לי שני סמפלים, שהם בעצם הכפלה, וגם את הסנאפס אני שולח לוולהלה, בואו נשמע אותם. ועל הגרופ עצמו, מעל כולם, אני מניח את ה-EQ8 כדי לפתוח עוד קצת בטופ אנד בגבוהים של כל הגרופ. בואו נשמע את זה עכשיו. משהו נוסף שאני שם לב אליו, הוא לעוד סוג של סאונד שנשמע כמו טקטוק של שעון לבין הייט מאוד מלוכלך. סוג של נויז אוסילטור שמנגן לופ קבוע של 16יות. אז אני אתחיל בלפתוח ערוץ מידי על ידי לחיצה על המקשים Command Shift T, ומעליו אני אניח את ה-Wave Table. אני אלחץ על Option Command B כדי לפתוח את הבראוזר, ובתוך לשונית ה-Instrument, יש לי פה את ה-Wave Table, אני פשוט אגרור אותו לערוץ, נסגור את הבראוזר, נשנה את שם הערוץ מ-Wave Table על ידי Command R, נמחק את זה ונרשום פה Thick, ARP,
ואני אלחץ על סלוט מידי ריק בערוץ עצמו, ואצור קליפ מידי ריק באורך של תיבה. אני אלחץ על המקש B במקלדת, כדי לשנות את הסמן לכלי העיפרון, ואני אצייר תו אחד לכל אורכו של הקליפ. מה שבעצם קיבלתי עכשיו זה 16 לכל אורך התיבה, ואני בעצם רוצה תו אחד לכל האורך, אז אני יכול או פשוט, אני אצייר גם מהעיפרון, אני יכול או פשוט למחוק את כל זה, ולתפוס את הקצה הזה ולגרור אותו ככה, או לחילופין, אני יכול פשוט לצמצם את הגריד על ידי קומנד 2 לתיבה אחת, כלי העיפרון, ופשוט לכתוב את זה מחדש, והוא יכתוב לי את זה בהתאם לגריד שאני נמצא בו. דבר הבא שאני אעשה זה פשוט, אני אניח לפני ה-Wavetable, אני אניח Arpeggiator. אני אלך כאן לבראוזר, ל-MIDI Effects, Arpeggiator, נגרור אותו לערוץ, ואני אשנה את הרייט משמיניות ל-16, ובגייט ל1%. בואו נשמע רגע את הקליפ. מחפש משהו מאוד סטקטואי, אז אני אקצר גם בריליס. משהו כזה. והסאונד שאני מחפש הוא משהו קצת יותר מצקצק ומתכתי. אז אני אשנה את הקטגוריה ב-Wavetable מ-Basics ל-Complex. וב-Wave Type אני אשנה את זה מ-Bitring ל-Bitcart. בואו נשמע. וכאן בפילטר אני אשנה את זה מ-Clean ל-OSR, ואני אוסיף Overdrive, משהו כמו 7 dB, ואפצה באותו יחס ב-Output, גם אחורה, כי הווליום עלה עכשיו בגלל שהוספתי דרייב, וכאן ביוניסון אני אשנה את זה מ-None ל-Shimmer, ואני אתן לו 100% ב-Amount. בואו נשמע את זה. היוניסון נותן לזה תחושה הרבה יותר סטריאופונית עכשיו. מעל ה-Wavetable אני אוסיף Autopanning, אז אני אלך ל-Audio Effects ו-Autopang. את ה-Utility הזה אני אמחק, אני לא צריך אותו. ב-Amount אני אעשה 100%, וב-Rate 90 Hz, כי אני רוצה שזה יהיה ממש ממש מהיר, שזה יישמע ממש סטריאופוני, ספרדי לגמרי. נשמע את זה רגע. ונראה לי שאני אשנה את ה-Wavetable עצמו למשהו קצת יותר. בואו נחפש. משהו כזה נראה לי. בואו נשמע את זה יחד עם שאר הכלים. נעבור לבאס. אני שם לב ברפרנס שתפקיד הבאס הוא מאוד סטטי ונמוך. צלילים ארוכים עם סיידצ'יין מאוד בולט. אני אלך שוב על Wavetable כדי לייצר את הסאונד הזה. בואו נשמע רגע את התפקיד. אני אשתמש בשני האוסילטורים כדי לייצר את הסאונד שבעצם אני רוצה ללכת אליו. אני אשתמש בסאב אוסילטור ובאוסילטור הראשון. את האוסילטור הראשון אני אכוון לגן מסור, ואת האוסילטור השני אני אכוון ל-65%, כדי שגם כן יישמע כמו גן מסור, ושיהיה אוקטבה מתחתיו. בואו נשמע רגע רק את האוסילטור הנמוך, ונשמע את זה יחד עם הראשון. ומאוד בזי וצורמני, נחליש את זה קצת. את הפילטר אני מכוון ל-500 הרץ, ובפילטר סלופ אני מכוון אותו ל-12 dB ולא 24, כדי שקצת מהתדרים הגבוהים יזלגו החוצה. את הרזוננט אני אתן נגיעה של בערך 20% למעלה. בואו נשמע את זה עכשיו. וכדי לתת לזה תמונה יותר סטריאופונית, אני אכוון את היוניסון מ-None לקלאסיק, ואני אשנה את זה מפולי למונו, כדי שלא יהיו אוברלאפס בין הצלילים. ומעליו אני אניח סיידצ'יין קומפרסור, אני אלך ל-Favorite Effects, קומפרסור, כדי שיקבל את האודיו מהקיק. כלומר, בכל פעם שיופיע הקיק, זה ינחית את הבאס ויפנה מקום לקיק. ובנוסף, זה גם יגרום לבאס לקבל תחושה קצת יותר דינמית. אז אני אלחץ פה על הכפתור הזה כדי לפתוח את תפריט הסיידצ'יין. אני אלחץ פה על הסיידצ'יין, Audio From, Drum Kit, ומכאן אני לוחץ על Kick. בואו נשמע את ה-Drum Kit יחד עם ה-Wavetable. אני מסמן את שניהם ולוחץ על S.
נעבור לחשמליות. בשיר הזה יש מספר תפקידי גיטרה שונים. יש גיטרה אחת שמנגנת פירוקי צילים, כמו סוג של איזה ארפג'ייטור כזה, עם גוון מאוד מיוטי וקראנצ'י, ועוד גיטרה נוספת שמנגנת אקורדים פתוחים בריינג' נמוך, בשביל להוסיף עוד קצת עומק ונפח. אז נתחיל עם הגיטרה שמנגנת פירוקי צילים. אני קורא לה ארפ גיטר, מלשון ארפג'ייטור, ובשביל לייצר אותה, אני משתמש בספרייה של Native Instruments שנקראת Electric Sunburst, בפריסט שנקרא Ibiza D. אז בואו נשמע רגע את הפריסט. אני אלחץ על כפתור ה-I, על האייקון הזה, כדי לשנות את סגנון הנגינה מפלק Open לפלק Muted. ככה הגיטרה בעצם תנגן במיוט, כמו שאני שומע את זה ברפרנס. אז בואו נשמע את זה רגע עכשיו. זה כבר נשמע הרבה יותר קרוב לאיך שאני שומע את הגיטרה ברפרנס. נעשה עוד כמה שינויים. בגיטר settings אני מכבה את המייק, כדי לנקות את כל הגבוהים המצקצקים האלה שזה מוסיף לי. ובריברב אני ארגיע מעט את המיקס. עכשיו מעל הגיטרה אני משתמש ב-EQH של אבלטון, אני אפעיל אותו. אני מנקה עד בערך אזור ה-100 הרץ את כל הנימוכים, ומדגיש באזור ה-500 וגם קצת באזור ה-2.5. אז בואו נשמע את זה רגע עם ה-EQ. זה לפני. זה אחרי. יש לה איזה קצת משהו יותר בולט כזה, קצת יותר אופי. ומעל ה-EQ הזה, אני מוסיף את האוטו פילטר, אני מנקה עד אזור ה-1.2 בערך. לתת לגיטרה גוון יותר דארקי. ולגבי הגיטרה השנייה שמנגנת אקורדים פתוחים, אני משתמש במקלדת חיצונית שיש לי, במוטיף ES6 של ימה, כן, כלי ישן לאללה. אבל האמת היא שאני מוצא בו שימוש עד היום. אז בואו נשמע אותה רגע לפני פרוסס. נשמע קצת סינתטי, אני מודה בזה, אבל בתוך המיקס זה יכול לעבוד לגמרי, כי כל מה שאני צריך בתכלס זה רק את הדרייב שזה מוסיף. אז על הערוץ אני מוסיף קודם כל את הפלאגין שנקרא פדל של אבלטון. כל מה שהוא עושה זה בסך הכל להוסיף דרייב, אני על גיין 0, אני אפעיל אותו, בוא נשמע. פשוט מחמם יותר את כל העסק, מוסיף עוד דרייב, מוציא עוד טיפה מההרמוניות האלה. מעל אני מוסיף קומפרסור, רק כדי שכל הפיקים יהיו בשליטה ושהכל יישמע יותר שווה. ומעל אני מוסיף את ה-EQ8, אני מנקה את כל הנימוכים עד אזור ה-200, ובגבוהים אני מנקה גם כן עד איזה אזור ה-5.5 בערך, ומעל אני מוסיף עוד EQ, אבל שהוא מכוון ל-left-right, ככה שאני בעצם יוכל לשלוט בצורה נפרדת בכל צד וצד בנפרד. אז בצד שמאל אני בעצם לא עשיתי שום דבר, ובצד ימין אני נתתי טיפה בוסט בגבוהים, כי זה קודם כל יוצר לי תחושה של הפרדה יותר מוחלטת בין הגיטרות, וגם תחושה של הכפלה. בואו נשמע את שני הגיטרות ביחד עם שאר הכלים. עוד דבר שאני שם לב אליו, הוא שבסוף השיר אפשר לשמוע גיטרה חשמלית נוספת, שמנגנת צילים ארוכים בריינג' מאוד גבוה. בואו נשמע רגע את התפקיד. התפקיד הזה כאילו יוצר סוג של מנגינה בתוך מנגינה שכבר קיימת בשיר מתפקיד הקלידים, וזה גם נותן תחושה של עוד מימדיות וספייסיות לסאונד הכללי. אני משתמש בפאץ' של אומניספיר שנקרא PRS ליד גיטר B. מעל הגיטרה אני משתמש בקומפרסור, ואני מכוון אותו ברשיו של 4:1, כלומר שעל כל 4 dB שיעברו את ה-threshold, רק dB אחד יעבור. את העתק ל2 מיליסקנד ואת הריליס לאוטו. המטרה של הקומפרסור היא להחזיק את הססטיין של הסאונד. מעל הקומפרסור אני משתמש ב-high-pass עד בערך ל-750 הרץ, כי אני רוצה להתמקד רק בתדרים ובאזור שהסאונד הזה בא לידי ביטוי. אני מדגיש גם ב-2.8K, כדי להבליט עוד את האוברטונים של התווים שמתנגנים, וגם כדי שיחתכו יותר במיקס הכללי. ומעל
מעל ה-EQ אני משתמש באוטו-פנינג עם מיוזיקל מוד ברייט של 2 תיבות, כלומר שכל 2 תיבות נרגיש סוג של תנועה משמאל לימין, וההפך, על אמאונט של בערך 45%, זאת אומרת שזה מורגש, אבל לא יותר מדי. אז בואו נשמע בינתיים את הסאונד שלנו עד לפה. מעל האוטו-פנינג הזה אני משתמש בעוד קומפרסור, כדי להדביק עוד יותר את הסאונד, ובסוף אני משתמש בשימר של ולהלה, נפתח אותו, כדי להרחיק את הסאונד עוד יותר אחורה, ליצור לו עוד זנב, ולתת לו עוד איזה גודל וממדיות לסאונד. אז בואו נשמע רגע את התפקיד שלנו לפני כל הפרוסס, יחד עם שאר הכלים. ממש אפשר לשמוע איך הססטיין פשוט נעלם מאוד מאוד מהר, ובואו נשמע את זה עכשיו יחד עם כל הפרוסס. במעבר אחד חזרה לקלידים, אך הפעם בהקשר לגיטרות שדיברנו עליהן מקודם, אני אוסיף עוד לייר של פד גבוה ומרחף שמכפיל את הגיטרה הגבוהה ומחזק אותה. בואו נשמע את הפד יחד עם הגיטרה. אני משתמש בפאץ' של אומניספיר שנקרא D50 Staccato Heaven Pulse, ומעליו אני משתמש ב-EQH של אבלטון על MS Mode, שזה בעצם מיד-סייד, ובאמצע אני מנקה, אני עושה בעצם High Pass עד אזור ה-600 וקצת הרץ, ככה אני מנקה את כל הנימוכים מאזור האמצע ונותן תחושה של סטריאו רחב יותר. מעל ה-EQ אני משתמש ב-LFO טול שהעתקתי מהרודס כדי ליצור את תחושת הסיידצ'יין. מעל ה-LFO אני משתמש בדיליי כדי לתת יותר תחושה של ספייסיות לסאונד. אני משתמש בשמינית מנוקדת מצד שמאל ומצד ימין, ומעל הדיליי אני משתמש באוטו-פנינג כדי ליצור תחושה של תנועתיות משמאל לימין. אז בואו נשמע רגע את הפד מלפני. ונשמע אותו אחרי. בנוסף, יש עוד איזה סוג של תפקיד מאוד מאוד חבוי שקשה מאוד לשים לב אליו בהתחלה. זה נשמע כמו איזה משהו מאוד פרקסיבי, פלאקי כזה, סוג של איזה פולס כזה. בשביל הסאונד הזה אני משתמש ב-Wavetable. בוא נשמע אותו רגע לפני. זהו. זה כל העניין. פשוט איזה פולס קטן חמוד כזה. ובשביל לייצר את האפקט הזה, אני אשתמש באוסילטור הראשון, אני אכוון אותו לסקוואר וייב, ובגלל שאנחנו מדברים כבר על סאונד מאוד פלאקי וקצר, אז כבר באמפ אני יודע שאני הולך על פול אטאק, ועל דיקיי מאוד מאוד קצר. באנבלופ אני אעשה את אותו עניין. בפילטר אני מכוון בערך לאזור ה-900 הרץ, ואיזה קטנה ברזוננס של 20%. אני אשנה את סוג הפילטר מקלין ל-PRD, ואני מוסיף 24 dB של overdrive, שיבלוט החוצה ושכל ההרמוניות שלו יצאו החוצה. אני אפצה טיפה אחורה בווליום. בואו נשמע רגע את הסאונד עכשיו. זה כבר הרבה יותר בכיוון. ומה שאני רוצה לעשות בעצם ליצור מין תחושה של פיץ' שמתחיל ממשהו מאוד מאוד גבוה ונופל צונח פשוט למטה. וכדי לעשות את זה אני אלך כאן למטריקס, אני אלחץ על ה-D-Tune כאן על הכפתור הזה, כדי שהוא יופיע לי פה בליסט. זה אוסילטור 1 פיץ', ואני אכוון את אנבלופ 2 אליו. אני אעשה לו עד הסוף 24, בואו נשמע אותו רגע. ועכשיו מה שקורה זה שהפיץ' הזה בעצם מושפע מאיך שהאנבלופ בעצם מכוון. אז אני אגיע לאיזו נקודה שמרגיש לי נוח, ואני פשוט אכוון בתוך המטריקס את האמאונט של כמה אני שולח את ה-D-Tune לתוך האנבלופ. אז בואו נשמע. זה יותר מדי, נראה לי משהו כזה, אפילו פחות. יפה, זה נשמע לי כבר טוב. אני אשנה כאן ביוניסון לקלאסיק, ל-8 voices ו-amount עד הסוף, כדי לתת לזה תמונה יותר סטריאופונית. מעל זה אני אוסיף ריברב, אני אלך כאן ל-favorite effects, ריברב,
בפרי-דיליי, משהו כמו בערך 12 מיליסקנדס, כי אני רוצה שהעתק יישמר ויצא החוצה, ובעצם הריברב ייכנס מיד אחרי העתק. בקואליטי אני אשנה את זה ל-high, בדיקיי בערך ל-4 מיליסקנד, ברפלקט אני אוריד לפה, ובדיפיוז בערך לפה. בואו נשמע את זה רגע. לסיום אני רוצה להודות לכם שצפיתם בסרטון שלי, ואני מקווה מאוד שזה עזר לכם ונתן לכם כלים וטיפים ליצירה ועשייה. אני גם אשמח לשמוע מה יש לכם להגיד, אז תרגישו חופשי להשאיר לי כאן למטה תגובות ושאלות אם יש לכם, ואני מבטיח לענות על כולם. בנוסף, אם אתם רוצים לדעת אפילו קצת יותר, תרגישו חופשי לפנות אליי דרך עמוד הפייסבוק שלי, ואני אשמח לשבת איתכם למפגש אחד על אחד. וכמובן, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב והלייק, ככה שתוכלו תמיד להישאר מעודכנים בתכנים חדשים. אז עד הפעם הבאה, אני הייתי יוסי מור, יאללה ביי.